נציב יום להצלחת קהילות פז. איזה אמן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מובן שאי אפשר לפרש את הדברים כפי שותם. כי הקדוש ברוך הוא למעלה מן המקום. מה זה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם? זה מקום מצומצם. הקדוש ברוך הוא למעלה מן המקום. הוא ממלא כל עלמין ואין מקום פנוי ממנו. וכבר משה תמע על הדבר הזה, כמו שאמרו חכמים זכרנו ברכה, שלושה דברים שמע משה מפי הגבורה ונרתע לאחוריו. בשעה שאמר לו ועשו לי מקדש, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הן השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. ואתה אומר ועשו לי מקדש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, לא כשם שאתה סבור, אלא 20 קרש בצפון ו-20 קרש בדרום ו-8 במערב, ואני יורד ומצמצם שכינתי למטה. לכאורה, מה מצא הקדוש ברוך הוא צורך לקבוע את משכנו למטה? חכמים זכרונם לברכה אומרים לנו שזה כדי לתקן את חטא העגל. הכתוב אומר, רבים אומרים לנפשי. מי אלה הרבים שאומרים? אלה אומות העולם. מה הם אומרים? ומה ששמעה אנוכי אדוני אלוהיך ולסוף 40 יום עשו את העגל, יש להם ישועה? רבים אומרים לנפשי, אין ישועת אלו באלוהים סלע. אז מה אמרו להם ישראל? ואתה אדוני מגן בעדי, אתה הגנת עליי בזכות אבות אברהם יצחק יעקב, ששיכנת שכינתך בתוכנו, שנאמר ועשו לי מקדש, יבוא זהב של כפורת ויכפר על זהב של עגל. ובוודאי שיש טעמים כמוסים, אך אפשר להסביר גם באופן פשוט. כל אחד מבין שחטא העגל לא היה כפישותו. כי לא ייתכן שבני ישראל, אחרי שעלו במעלות עליונות כאלה, שראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, אחרי ששמעו את כל השם מדבר עליהם מתוך האש בקולות וברקים, שילכו ויעשו עגל מזהב ויקראו לפניו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. עכשיו עשיתם אותו. איך הוא עלה אתכם מארץ מצרים? זה ייתכן שהם יגידו כזה דבר. אלא, הם רצו לראות בעגל סמל. בני ישראל לא יכלו עדיין להתרומם במדרגה כזאת שישבו לפניהם את השם בכל עת ובכל שעה, שיוויתי השם לנגדי תמיד. והם ראו צורך בדמות שיוכלו לחוש אותה בחושים, והיא תשמש להם כסמל. כי כשהיה משה, אז הם ראו אותו בחוש, והוא מקשר בינם לבין הקדוש ברוך הוא. אבל אחד שראו שאין משה, משה איננו, לא ידענו מי היה לו, ביקשו לעשות להם אלוהים שיהיה סמל במקום משה. גם עובדי אלינים בתחילה הכירו שהשם בשמיים, אבל הם עבדו לאלינים רק בתור סמלים. כמו שאומר הרמב"ם בהלכות עבודה זרה פרק א', שבתחילה הם אמרו שאם הם עובדים את המשרתים שלו, זה נותן לו כבוד בדיוק אותו דבר כמו שמכבדים אותו. רק להסתכל למרום ולא רואים כלום, כאילו זה פחות קל מאשר לעשות משהו מוחש מולם וכולי. על זה הזהיר השם בעשרת הדיברות,
לא תעשה לך פסל בכל תמונה. אל מי תדמיוני וישווה, אומר קדוש. אך לאחר שהתגלה שאין העם מוכן עדיין להחזיק מעמד במדרגות גדולות, עדיין הוא לא יכול להרגיש את השם בקרבתו בלי אמצעים חושיים, הסיבה הקדוש ברוך הוא להקים משכן, ושם יופיע לפניהם בענן, מעל פני אוהל מועד, כדי שירגישו השראת שכינתו בתוכם. אתם רוצים בחוש? אין בעיה. אני מוכן לרדת, צמצם שכינתי, ואתם יהיה לכם בחוש, תראו את הענן מעל אוהל מועד. זהו. אמנם, הודות למשכן התקשר השם עם ישראל, וחכמים מתארים את הקשר הזה כקשר נישואין. כתוב, והיה ביום קלות משה להקים את המשכן. חכמים זיכרונם וברכה דורשים, קלות כתוב בלי וב. כאילו כתוב קלת. מלשון קלה. חתן וקלה. יום הקמת המשכן, היו ישראל ככלה הנכנסת לחופה. ביום הקמת המשכן, זה היה כמו כלה הנכנסת לחופה. כלומר, שהשם התקשר עם ישראל כדוגמת חתן עם כלתו. יש להבדיל, יש אנשים שרים שירי שבת, ובמקום שצריך להגיד קלה, לשון קילוי, אומרים קלה, לשון קלה, אשתו של החתן. יש הבדל בין קלה לקלה. קלה נכנסת לחופה, קלה הלכה קלה. אז צריך להבדיל. כן מצינו במקום אחר, ביום חתונתו, וביום שמחת ליבו, ביום חתונתו, זה אוהל מועד. וביום שמחת ליבו, זה בית המקדש. זה היינו, רואים פה, שיש פה עניין של חיבור בין ישראל לאבים שבשמיים, כחתן וחלה. המשכן ובית המקדש בשעתם, שימשו המרכז הרוחני של העם. לכאן היו מתכנסים שלוש פעמים בשנה. כאן הרגישו בחוש את השכינה. קיבלו מכאן השראה עליונה. במקום זה היו שואבים את רוח הקודש. במקום הזה היה מרומם את כל העם ומקרב אותם לאביהם בשמיים. ומכאן הייתה מתפשטת השכינה לכל העם. לכן בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, ושכנתי בתוכם. על ידי המשכן ישרה השם שכינתו בתוך כל העם. היום זה בית מקדש מעט, פה שאנחנו נמצאים. שלוש פעמים ביום, נפגשים בתפילות מעבר ללימוד הקבוע, וזה מקום המרכז של העם. פה שואבים מהשכינה. יש ששואבים, יש חושבים שהם באו אל בית העם. יש כזה דבר, בית העם, בכל מיני יישובים, יש בית העם. לא בית כנסת, בית העם. גם מקומו של המשכן היה בתוך המרכז של כל המחנות. זאת אומרת, הוא היה באמצע. כל השבטים חונים מסביב למשכן לכל הצדדים. מזרחה היו השבטים יהודה, יששכר וזבולון. דרומה, ראובן, שמעון וגד. מערבה, אפרים, מנשה ובנימין. צפונה, דן, אשר ונפתלי. והמשכן היווה את הנקודה המרכזית שכולם היו פונים כלפיה, כל שאיפותיהם וייעודיהם, זה המקום המקודש ביותר, ובתוך המקום המקודש במשכן, היה הארון והכפורת אשר עליו.
שם הייתה שורה שכינה, וגם כל אלוהים היה יוצא מבין שני הקרובים, הקרובים שעל הכפורת. אז היה ארון, עליו הכפורת, ועליו שני הקרובים, שוחחים בחנפיהם, ופניהם משל אחיו. בזה שכל השם יוצא דווקא מבין שני הקרובים, יש פה רעיון עמוק. חכמים זיכרונם ברכה אומרים, למה קראו אותם קרובים? משום שפניהם היו כפני תינוק. רביה, זה תינוק, קרובים כרביה, כמו תינוק. שכן בבבל קוראים לי ינוקה רביה, לתינוק קוראים רביה. והנה ציווה השם, שבמקום הקדוש ביותר, בקודש הקודשים, מעל ארון העדות, ששם היה מרכז השכינה, יעמידו את שני הקרובים, שהפנים שלהם כשני תינוקות, פנים של תינוקות, וזה בא ללמד אותנו שכל המשך הקדושה של עם ישראל תלוי בתינוקות. הם הערובה לקיומה של התורה. בזכות מה השם נתן את התורה? בזכות התינוקות. בלעדם אין תקווה לנצחיות של עם ישראל. אין העולם מתקיים, אלא בשביל הבל פיהם של תינוקות של בית רבן. לא רק עם ישראל מתקיים, גם הסינים קיימים בגלל ההבל של התינוקות שמוציאים מפיהם כשלומדים תורה בבית המדרש. לכן צריך שהם יהיו עשויים הקרובים, חלק אחד עם הכפורת, ואסור להפריד ביניהם. אז ילדים צריכים להיות מחוברים לתורה מקטנותם, דבוקים, כמו שהקרובים דבוקים לכפורת. והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שאיפות למעלה, שוחחים בחנפיהם על הכפורת. אל הכפורת יהיו פני הקרובים. מאיפה הפנים שלהם? כלפי הכפורת. מה יש שם? את העדות למטה, את הספר תורה ואת הלוחות. הקרובים שהם מסמלים את התינוקות, הם השוחחים על ארון העדות, פניהם צריכים להיות מכוונים ללימוד התורה שנמצאת בארון, ומשם יוצא כל השם. יש עוד מקום שמוזכרים קרובים. כשהשם גרש את אדם הראשון מגן עדן, כתוב, ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים, ואת להט החרב המתהפכת. שם רש"י אומר, קרובים, מלאכי חבלה. יא בבאי. אמרנו, קרובים זה כמו פני תינוקות. איך אומר רש"י מלאכי חבלה? למה פה מפרשים את המילה קרובים לגנאי? גם שם הקרובים כתינוקות. אבל כיוון שהם עמדו מחוץ לשערי גן עדן, מחוץ לבית המדרש, הם עמדו כבר ליד להט החרב המתהפכת. זה כבר מלאכי חבלה. ילדים שיוצאים מבית המדרש, הם הופכים להיות מלאכי חבלה. שם הם מסוכנים מאוד. אם התינוקות מכוונים לדרך רעה, הם עלולים להביא חורבן לעולם. לכן דוד מלכנו אומר, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנעורים. בני הנעורים, שכוח ואש הנעורים בידם, אם הם חונכים לרעה, הם מביאים את כל המלחמות. הם מעוררים מהפכות, הם גורמים הרס וחורבן לעולם, והם בחינת מלאכי חבלה. אבל אם הם צמודים לארון העדות,
לתורת השם ופניהם אל הכפורת, הם ראויים לעמוד בקודש הקודשים ומביאים ברכה וגאולה לעולם. אז למה אומר דוד המלך כחיצים ביד גיבור, כן, בני הנעורים? חיצים ביד גיבור. החץ עדיין ביד של הגיבור. לאן שהוא רוצה, הוא יכול לכוון אותו. ברגע שהוא שחרר אותו, גמרנו, הוא כבר עומד בזכות עצמו. אתה כבר לא יכול לשלוט עליו. צריך להזיק את בני הנעורים. כמו חיצים ביד גיבור, לא לשחרר. אם תשחרר, וואי וואי וואי, מה זה חץ יכול לעשות? איזה חורבן? צריך להזיק אותם. חזיק חזק. יש להוסיף שאין כאן הכוונה רק לתינוקות, כמו שאנחנו מבינים, הילדים שלכם. לא מדובר עליהם, מדברים עליכם. גם אתם תינוקות גדולים. אלא כל העם צריכים להיות בחינת תינוקות. ויש מפרשים שהעמידו את הקירובים הדומים כפני תינוקות על ארון העדות כדי ללמד כי כל העם כקטון, כגדול, צריכים תמיד ללמוד את התורה כתינוקות. כי תורה לא גומרים אף פעם. תורה זה בלי סוף. וכל מה שלומדים ביותר, מוצאים שיש ללמוד עוד ועוד ועוד ועוד. בכל ימיו חייו אדם לשבת כמו נער. וללמוד את התורה, כמו תינוק שמתחיל מאלף בית. ואכן אנחנו מוצאים שנער בתורה זה תואר, תואר. כתוב משרתו יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל. בן כמה הוא היה? 56. נער. זה תואר שכל הזמן הוא מתנער לעבודת השם, כל הזמן. זו מדרגה גדולה ביותר. אנחנו מוצאים גם תואר כזה אצל שמואל הנביא, והנער נער, והנער נוער, ואף על כל עם ישראל אנחנו מוצאים את התואר נער, כי נער ישראל ואוהביהו. אנחנו כבר בני 3,300 שנה ביותר קצת. איך קוראים לנו נער? זה מה שאוהב השם. שאנחנו בבחינת נער כל הזמן. כל הזמן מתלמדים. ועל זה אמרו, אמר שלמה המלך, חנוך לנער. על פי דרכו, גם כי יזקין לו יסור ממנו. גם כי יסכין לו יסור מלהיות נער. וימשיך כל ימיו להתחנך. ככה אומר הגאון רבי ישראל סלנטר. חנוך לנער. תחנך שכל הזמן יהיה נער. חנוך לנער, השאיפה להיות נער. וגם כי יסכין לא יסור מהבחינה הזאת להיות תמיד נער. תמיד לומד, תמיד, תמיד, תמיד. לכן קוראים לחכמי ישראל תלמידי חכמים. למה הם כל הזמן תלמידים, תלמידים, כל הזמן לומדים, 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 לומדים. רב בירנבוים זכר צדיק לברכה היה אומר, תנו רבנן! אם תנו, רבנן. אם לא תנו, לא רבנן. שנו ריבותינו, שנו. צריך לשנות כל הזמן, ללמוד, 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 ללמוד. אם לומדים, רבנן. אם לא לומדים, תמיד לומדים ומתעלים. וזה הקנה מידה לערכת האדם. האם הוא בבחינת נער ותלמיד, במדרגה של עולה, אור החיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. תמיד צריך לעלות, כי אם לא עולים, אתה כבר בשאול מטה.
אין מצב ביניים, אין עומד. זה או עולה או יורד. משום כך העמידו את הקירובים בקודש הקודשים על ארון העדות. להראות שכל אדם חייב להיות כל ימי חייו כתינוק. כמו שתינוק עולה ומתפתח מיום ליום, כך צריך כל אדם במשך כל ימיו להיות עולה תמיד. וזוהי הבחירה שניתנה לאדם, וזוהי המטרה בחיים. ואם הוא נמצא במצב של עולה, אז הוא ממשיך את התכלית של המשכן. זה הסיבה שהשם נתן את המשכן, כדי להשרות שכינתו עליך. עליך, בתוכם. אפילו שכבר בטל המשכן, אתה בונה משכן בתוך הלב שלך לבד. וחכמים אמרו לנו את זה, ששניים שיושבים ומדברים בדברי תורה, שכינה ביניהם. אפילו אחד יושב ועוסק בתורה, שכינה עמו. אז מה ההבדל? אלא רמת השכינה ששורה זה לפי כמה שלומדים. כמה שלומדים יותר, רמת השכינה גדולה יותר, ההתגלות יותר, השפע יותר. נמצא שכל אחד יכול להקים משכן לעצמו ולהביא את השכינה שתהיה שרויה בתוכו. אז למדנו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אם אנחנו בבחינת נער. והתואר שקיבל יהושע בן נון, נער. זה מעלה גדולה מאוד. כל הזמן להתחדש בלימוד התורה. וכך אתה כמו הקירובים, ואתה תביא להשראת שכינה עליך. אמן. רבי חנן יום בן עגש יומר, רוסו הקודש ברוך הוא לזה קודד ישראל, נפיק הורמת רוסו. שנה אמור אדנו אפס למען סדגו יחדיל תרו יעדיר.